שבוע טוב דימונה! שבוע נפלא לנגב ושבוע מצוין למדינת ישראל. רבותיי, אנחנו הולכים היום לערב מיוחד וייחודי בתולדות דימונה. כל הכבוד לכם! גבירותיי ורבותיי, השביל הזה מתחיל כאן בדימונה. רבותיי, בלי מילים נוספות, אני רוצה להזמין את הדובר הראשון לערב הזה. הוא צעיר, הוא רק התחתן והוא דימונאי. עודד הרוש! אני יודע שיגידו, מאחורי המארגנים עומדים ארגוני שמאל. אולי, נכון, מאחוריי לא עומד שום ארגון שמאל ואני כאן ואתם כאן. כדי שהנגב יהיה מקום ראוי לגור בו, ממשלת ישראל חייבת להשקיע כאן את מירב המשאבים. תפשירו כמה שיותר קרקעות בנגב. לחדש את הבנייה הציבורית לסטודנטים, למעוטי יכולת, דבר שלא נעשה עשרות שנים. זה הזמן. חשוב שנגיד באמירה ברורה ופשוטה, הנגב הוא הפתרון, תנו לנו את העיקרון. שבוע טוב. היציאה שלנו לרחוב, חברים, היא לקיחת אחריות על החיים שלנו ותביעת הזכות הלגיטימית להשתתף בתהליך הדמוקרטי. אנחנו לא מצביעים לאותה מפלגה ולא בהכרח מחזיקים באותה דרך. אנחנו לא באים מאותו מעמד, אנחנו לא בני אותו גיל ולא כולנו מחזיקים באותה אמונה. אבל היום, כשאנחנו יושבים בסוף הערב במעל, אנחנו לא מצליחים לדמיין איך יראו החיים שלנו בלי המפגשים האלה. המטרה שלנו, שכל המחאה הזו יהדהד הרבה אחרי שיפורקו האוהלים, שכל מי שבא לייצג אותנו בכל רמה יזכור את הצליל המהדהד של המחאה הזאת ויחשוב פעמיים לפני שהוא מבטל את הצרכים שלנו, לפני שהוא בוחר לא לראות אותנו ממטר. אנחנו צריכים להיות כלב השמירה של הדמוקרטיה. אנחנו צריכים לדרוש חלוקה הוגנת, שיחלקו את העוגה באופן שווה לכולם, גם למתנחל שפונה מהדירה והוא חסר דיור, גם לתושב הדיור הציבורי, גם לבני המעמד הבינוני שלא מצליחים לסיים את החודש ובאמת בשבילם דירה זה רק חלום כרגע. אנחנו צריכים לדרוש צדק עבור כולם, גם עבור שימור מוסד לימוד ההלכה שלנו כי זה חלק חשוב מהתרבות, אבל גם באופן שווה עבור האוניברסיטאות. אנחנו דורשים כאן בסך הכל חלוקה שווה. זו דרישה הוגנת. אנחנו לא צריכים מסמך דרישות מנוסח וכתוב בצורה רשמית בשביל זה. כל ממשלה עם קצת קשב, עם קצת ראייה יכולה להבין. בואו נצא מהאדישות הזאת. בואו נהיה שותפים פעילים. העם דורש צדק חברתי. עכשיו כולם יותר חזק. אין לי ארץ אחרת גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אלוקיי אל נשמתי בגוף כואב בלב רעב, כאן הוא בית
הייתם שואלים אותי לפני 4 שבועות, האם דימונה יכולה להוציא את הקהל הזה החוצה? לא הייתי מאמין. אז מחיאות כפיים לקהל שנמצא פה. תודה רבה לכל האנשים שנמצאים פה במאבק. המאבק הוא רק התחיל, המאבק הוא שלנו, המאבק הוא בליבנו, המאבק הוא שלנו לבוא ולדרוש שינוי בסדרי העדיפות. לא רוצים צדקה? הבעיה היא לא במעמד הביניים, הבעיה היא הרבה יותר עמוקה. אנשים, יש אנשים שאין להם כסף לקנות קוטג'. זה לא רק העניין של עלות המחיה. אנחנו צריכים פה חיבור בין כל העם, אנחנו צריכים ערבות הדדית, אנחנו צריכים לתת אהבת חינם. יש היעדר תעסוקה הולמת, תשתיות, תחבורה, שילוב של עלויות מחיה יקרות, חוסר זמינות דיור ציבורי מאוד מקשים עלינו ליישב את הנגב ב-2011. אנחנו תושבי העיר רוצים להישאר כאן, רוצים לבנות את ביתנו, ואנחנו נשאר כאן. אני מוכרח להגיד שאני מאוד מתרגש להופיע כאן בדימונה. שמח מאוד שהזמינו אותי להופיע כאן. זה המקום שבו הייתי רוצה להיות הערב. תודה. את השיר הזה אני כמובן רוצה להקדיש הערב לדימונה, עיר מקלט. שיהיה לכם שבוע טוב, כל טוב, תודה רבה מכל הלב.